זה הספר שלי, נקודה. שלום, כאן גולי דולב השילוני, ואני מבקש להמליץ כאן, במה יהיה בגלי צהל, על הספר מן הפח אל הפחת, שכתבתי יחד עם המשורר עמנואל יצחק לוי. הספר מספר את קורות חייהם של חבורת צעירים מבולבלים, בין בתי קפה לחוף הים, בין הופעות למועדונים. במרכז הספר עומדים שניים, תחכמוני, שמנסה להתפקח אחרי פרידה טראומטית, ואיש בושת, שמנסה לחבר מחדש את משפחתו המפורקת. חוץ מהעלילה שמנסה, כך אנחנו מקווים, ללכוד משהו מהאדוניזם ואלגנטיות של צעירים בתל אביב, הספר הוא גם ניסוי כתיבה מיוחד בינו. שכתבנו אותו שוב ושוב, במשך כמעט 5 שנים, תוך שיתוף הקוראים ושיבוץ שלל פתגמים. יחד, ניסינו לטשטש את העצמי של כל אחד מאיתנו, וליצור שלם שגדול מחלקיו. ליצור יצירה אישית, אבל בשניים. נשמח שתקראו.